שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, עציב תורה ויאמין. אם נשמעת, אם יהודיות לא מדורות שהקריבו את נפשם באומץ ובגבורה, כדל והתקדש מרבה, נברא גירותי, ימליך מלכותי, בצמחו כלי, בגלל משיחי, חיי חון וימי חון, וחיי בכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, דימום אמין. אמן, יש מרבה, רבך ללם, נאמן. שלום ומומן, תודה רחמה, ועשה שלום עלינו, וכל ישראל, תודה רבה.